היום נדבר על תפקוד הטסטוסטרון, על ההשפעה של טסטוסטרון, הורמון המין הגברי שלנו. אך תחילה אסביר לכם איך הוא מופרש מבחינת המערכת ההורמונלית האנדוקרינית שלנו בגוף. אז אם זה הראש שלנו, בואו נגיד זה הגוף שלנו, ידיים, רגליים, אוקיי? בבלוטת ההיפופיזה שלנו שנמצאת בערך פה, יותר את המוח, בלוטת יותר את המוח, מופרש הורמון, כרגע נצייר אותו ככה, הורמון שנקרא LH. הורמון LH, ליוטייזינג הורמון, הוא הורמון שמשפיע במשוב על, בוא נגיד שזה האשכים שלנו, על האשכים, לייצר, לתאי לידינג באשכים, לייצר טסטוסטרון. כאשר הטסטוסטרון יהיה גבוה, אם הטסטוסטרון גבוה, ה-LH יהיה נמוך, משוב שלילי. כאשר הטסטוסטרון יהיה נמוך, ה-LH יעלה במטרה להפעיל את הילידים והשכים לייצר טסטוסטרון. ככה המשוב הזה הולך ועובד. שלום, היום אספר לך גבר מהם הסימנים לטסטוסטרון נמוך. ולך, כבת זוגתו, איך לאבחן אצלו סימנים לטסטוסטרון נמוך. אם כן, מהם השפעות הטסטוסטרון על גופנו? טסטוסטרון כאמור הוא הורמון המין הגברי, יש לו השפעות על מאפייני מין גבריים, אבל עכשיו אספר לכם את הפעילות שלו, מה קורה כשיש רמות גבוהות שלו, ומה קורה כשיש רמות נמוכות ממנו. אוקיי? ומה קורה כמובן במצב תקין. אז אני לכן אצייר כאן טבלה. הפעילות. טסט. נמוך. טסט. תקין וטסטוסטרון גבוה, אוקיי? עכשיו ככה, קודם כל בראש ובראשונה השפעת הטסטוסטרון היא על הליבידו, לתאווה המינית, זה הסימנים הראשונים שבדרך כלל גברים מגלים. אז ליבידו נרשום תאווה מינית, ליבידו, וכשהוא נמוך, הטסטוסטרון נמוך, התאווה המינית תהיה נמוכה יותר, במצב תקין היא תהיה תקינה, והמצב שהליבידו גבוה, הטסטוסטרון גבוה, הליבידו יהיה לרוב גבוה, אוקיי? ולעיתים הוא יהיה גם כנמוך, כלומר ישנם מצבים שעודף טסטוסטרון יוצר משוב שלילי, אוקיי? זה קורה אצל אנשים, זה ספורטאים שמשתמשים בסטרואידים אנבוליים, טסטוסטרון, ואז רמות גבוהות יכולות גם לדכא, למרות שתמיד לרוב רמות גבוהות באופן פרמקולוגי נורמלי מעודדות ועושות ליבידו מוגבר, תאווה מינית מוגברת. אוקיי, זה היה הדבר הראשון. הסימן השני הם מאפייני מין. היות הטסטוסטרון יש לו השפעה על מערכת המין המשנית, כלומר, יש לו השפעה על סיעור, על זקן, על נשירת שיער הראש, על סיעור בגוף, בעיקר בחזה, בבטן, ברגליים. אז רמה, אני אכתוב כאן, מאפייני מין משניים, אז כשהטסטוסטרון נמוך יהיה לנו פחות שיער, אוקיי? פחות שיער גוף, הזקן פחות יצמח, הגוף, השיערות, ברגע שהוא היה גם תקין והוא ירד, אז השיערות בגוף התחילו לנשור, יהיו יותר מאפיינים שהם דומים לנשים, יותר חלקים, למרות שזה כמובן גם תלוי גם בגנטיקה, אך בדרך כלל בן אדם שאם בן אדם היה שעיר ופתאום השיערות הגוף שלו התחילו לנשור, הרבה פעמים יש קשר לרמות טסטוסטרון נמוכות. במצב תקין כמובן זה יהיה צמיחה תקינה, כלומר יהיה בבית החזה, מתחת הספרום יהיה קצת שיער, לעומת שיער או שיער כדי חזק, אם נמשוך אותו הוא לא ככה יתלש בצורה מהירה, הוא יהיה יותר עבה, יותר חזק, שיער בזקן יצמח בצורה טובה ולא גילוח אחת לשבוע כמו שאצל בני נוער קורה שהם לא צריכים יותר מדי, אז נשים לב לדברים האלה. כמובן שאם הטסטוסטרון גבוה אז יהיה לנו צמיחת יתר, יהיה לנו נטייה מוגברת לנשירת שיער, צמיחת יתר בשיערות הגוף אצל נשים שלוקחות טסטוסטרון, אם לוקחות כמו ספורטאיות, יש להם התקרחות גברית בקרקפת וצמיחת זקן ושפם, סיור יתר בכל הגוף הרבה פעמים אפשר לראות, אצל נשים יותר קשה לראות כי הן מסירות השיער, אבל זה הכיוון,
אוקיי? אדמו"ר נמצא גורמים נוספים, השפעה נוספת יש לנו על העצמות. עצמות. עצמות השלד. כשהטסטוסטרון נמוך, יהיה לנו נטייה מוגברת לאוסטאופורוזיס, עצמות דליות יותר, בעלות מסה קטנה יותר, ולכן הן יהיו נוטות יותר לשברים, שברים אוסטאופורוטיים. עם השנים, לא, אם טסטוסטרון נמוך ליום אחד, לא קורה כלום, על שבוע, אבל אם הן נמוכות למשך שנים, אז יש יותר נטייה מוגברת להתפתחות של אוסטאופורוזיס. זה מתחיל לרוב באוסטאופניה, כלומר שלב לפני אוסטאופורוזיס, ומגיע לאוסטאופורוזיס, כלומר התדלדלות העצם על כל מרכיביה. אוקיי, לא רק סידן, אלא גם חלבונים של העצם, גם החומרים האורגניים והאנאורגניים של העצם מתדלדלים. ואז החרירים של העצם, שהם הולכים להיות נהיים יותר גדולים, יותר, זה נקרא עצם מחורבת, אוסטאופורוזיס. כשנתקין, אז כמובן העצמות שלנו יהיו תקינות, המסת העצם, הדנסיטי של העצם תהיה תקינה. כשהוא גבוה, מסת העצם תהיה נמוכה, כלומר שרמות הטסטוסטרון שלנו יותר גבוהות לטווח של הרבה זמן מה שנקרא, אז מסת העצם, הדנסיטי שלהם יהיה יותר חזק. ככה דרך אגב זה אחד הטיפולים שהיו נהוגים לאוסטאופורוזיס, היום יש את הפוסלן ותרופות נוספות שמונעות את המצב הזה. אוקיי, אז בואו נראה מה עוד, על מערכת השרירים. שרירים. מה קורה במערכת השרירים? כאשר יש לנו טסטוסטרון נמוך, נראה דלדול שרירים, אטרופיה שרירית, ניוון שרירים מסוים, יהיה חולשת שרירים הרבה פעמים, למרות שתמיד לרוב זה לא חולשה כמו שהבן אדם ייראה עם טונוס, עם מסת שריר יותר נמוכה, השרירים שלו לא יתפתחו כשהוא ילך חדר כושר בצורה יעילה, ולכן גם מעיד על טסטוסטרון נמוך. במצב תקין, כמובן, המסת שריר תתפתח, תגיב לאימון, כשהטסטוסטרון גבוה, כמו אצל ספורטאים שלוקחים סטרואידים, אז כמובן תהיה לנו מסת שרירים גבוהה מאוד, או גבוהה יותר מהנורמה. על תאי זרע אני אדבר עכשיו. זרע. מה קורה בתאי הזרע? כשהטסטוסטרון נמוך, אוקיי, יהיה לנו דלדול של תאי זרע, כלומר ירידה בנפח הזרע, ירידה בכמות הזרע, עד כדי לעיתים עקרות. כשהטסטוסטרון תקין, יש לנו כאן פעילות תקינה, כלומר הפוריות של הגבר תקינה. כשהטסטוסטרון גבוה לעומת זאת, לא תמיד נראה כמובן כמו בכל הדברים שאנחנו רואים כאן עלייה בשיפור, אלא להפך, נראה דיכוי. לכן יש שיטות, או היו נהוגות יותר נכון, לעקר דברים על ידי מתן טסטוסטרון, מינון גבוה של טסטוסטרון, יוצר עקרות בדברים שהמצב שלהם של טסטוסטרון תקין. כלומר, רמות פרמקולוגיות גבוהות של טסטוסטרון יוצרות עקרות, כמו רמות נמוכות של טסטוסטרון. אוקיי? אז כאן, עקרות, במקרה של גבר שלוקח טסטוסטרון, בעקרות משנית לטסטוסטרון. בואו נראה מה עוד, מצב רוח נדבר, אוקיי? מצב רוח. מה קורה למצב רוח שלנו שהטסטוסטרון נמוך? יש לנו יותר נטייה לדיכאונות, כלומר מצב רוח ירוד. יותר נטייה לדיכאונות, יותר נטייה, אפילו עשו כאן מחקרים פה במדינה שלנו, בישראל, וראו שהגברים בגיל העמידה שיש להם טסטוסטרון נמוך נוטים יותר לדיכאונות, שהרבה פעמים לא תמיד מגיבים בצורה יעילה לתרופות במשפחת SSRI, תרופות שמעלות סרוטונין במוח. ומתן טסטוסטרון למצב פיזיולוגי משפר את המונע הדיכאון פשוט מאוד. וכמובן גם את יתר הסימפטומים. אז זה מצב רוח ירוד דיכאון כשהטסטוסטרון נמוך, כשהוא תקין אז הכל תקין, אמור להיות. כשהוא גבוה, אז אומנם יש לנו מצב רוח טוב, יותר מדי טוב, אנחנו נהיים יותר אגרסיביים. כלומר, אם מישהו יש לו את הנטייה להיות אגרסיבי או עצבני באופן טבעי, כשהוא ייקח מינונים פרמקולוגיים של טסטוסטרון, כלומר, רמה גבוהה יותר תהיה לו, הוא יהיה עוד יותר עצבני. הוא יהיה יותר, למשל, יש מחקרים שמראים שנשים שהן יותר כריזמטיות, כמו אלה שבממשלה שלנו, או אלה שרודפות אחרי להצליח בעסקים, או נוטות להצליח בעסקים, יש להן רמות טסטוסטרון גבוהות יותר מנשים שהן לא כאלה, כמו עקרות בית לעומת ציפי לבני שנמצאת שם בכנסת. אצל ציפי לבני נצפה לרמות טסטוסטרון גבוהות יותר, בתיאוריה לפחות, ולכן היא יותר כריזמטית, היא יותר יכולה להצליח יותר בעסקים. לכן גברים הם יותר, כמו שדיברתי על מצבי רוח, אז גברים הם יותר אגרסיביים, דוחפים יותר למלחמות, גם אצל ילדים. נשים הן יותר רגועות, יותר עדינות, כי יש להן פחות טסטוסטרון, יותר הורמונים מנשים.
יותר גרועות, יותר נוטות לשלום, גברים מחפשים מלחמה יותר בדרך כלל, כן? אז זה מושפע ממצבי טסטוסטרון, אוקיי? מה עוד, על מה עוד נדבר? על אחוזי שומן. אחוז. שומן. מה קורה כש... מה קורה לאחוז השומן שלנו בגוף? אז כשהטסטוסטרון נמוך, אחוז השומן שלנו נוטה לעלות. בעיקר השומן האבדומינלי, שומן הבטני, כשיש טסטוסטרון נמוך אז הוא נוטה לעלות, ואז נוטה גם כן כל המחלות, נטייה למחלות לכלי דם, גם הם עולים, כל הסינדרום X עולה, כל הנטייה הזאת, לפתח סוכרת אפילו, התנגודת לאינסולין גם כן היא יורדת יותר. כשהוא תקין אז הכל תקין, אוקיי? כאילו אחוז השומן אמור להיות תקין, כמובן הוא מורכב מאוכל ודברים כאלה, זה לא רק מטסטוסטרון, אבל כשהוא גבוה, אז יש לנו אחוז שומן בדרך כלל נמוך יותר. כלומר, אם אלה שלוקחים, הספורטאים שלוקחים סטרואידים אנבוליים או טסטוסטרון, הם יצפו לירידה באחוז השומן כי יש רצפטורים, אנדרוגן רצפטור בתאי השומן, ושהוא מפעיל, והטסטוסטרון הוא הורמון אנדרוגני, הוא יכול להשפיע על התגובה הזאת. על מה עוד נדבר? נדבר על תפקוד מיני. אוקיי? מה קורה בתפקוד המיני שלנו? אז כשהטסטוסטרון נמוך, יהיה לנו תפקוד מיני נמוך יותר, חוסר תאווה מינית, חוסר ירידה ביכולת לשמור את הזקפה עצמה, עד כדי לעתים אימפוטנציה, אינונות, אוקיי? זה לא הגורם היחידי כמובן, כן? כי יש עוד גורמים הורמונליים או עוד גורמים פיזיולוגיים או מחשבתיים, אלה שמשפיעים על מערכת העצבים שלנו, כדי ליצור את המשהו הזה, כשיש טסטוסטרון נרתקים, זה לא אומר שיהיה לבידו גבוה, כי צריך את הגירוי לבידו הגבוה. עכשיו, דבר נוסף, כמובן שחשוב את הנייטריק אוקסיד שיהיה גבוה, כי הגז צחוק, אותו נייטריק אוקסיד שמרחיב כלי דם ומשפר את זרימת הדם האורכית, ואז משפר את זרימת הדם לאיבר המין, ואז יכולת העמידה בציפה היא גבוהה יותר. אז כשהטסטוסטרון נמוך יהיה תפקוד מיני נמוך, כשהוא תקין, התפקוד מיני אמור להיות תקין, וכשהוא גבוה, התפקוד מיני לרוב גבוה יותר. לרוב גבוה יותר, למרות שיש מצבים הפוכים כפי שציינתי. אז עד כאן הנושא של פעילויות של הטסטוסטרון. כמובן שיש עוד פעילויות לטסטוסטרון מבחינה פיזיולוגית, אך אלה הן העיקריות שבתוכו. וכמובן אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן שאלות בתגובות כאן למטה.